it up. Game. Big trip now for the green. Rene Rougeau. Nice move. He's trying to move on Hibbert. Big body of Hibbert forces it to shoot a baseline. And there's the first bucket. That's Rene himself in Kentucky. Scores underneath. Lakers get beat. And the surprise player picked off the traffic. Bernie Angley feeds it. By Anton Shootvin. Gives it to Angley. And in transition. There's no question about that. Underneath, Lakers trying to protect. It's a game. 101.95. רנה רוג'ו, וזה בפ... ארבעה מחיפה, לא, ארבעה מחולות, חמישה מחיפה. שמונה בשניות, ליונס מקאפ. באמצע, הנה המסירה, רנה רוג'ו לשלוש, צולק! חפש את הרבה מספרים, רוצה אותו דרך רנה רוג'ו, חצי מרחק, יש לו נקודות! ו... בסדר גמור בן אדם, לרוג'ו! רוג'ו! של רוג'ו, מרים את היד כדי לגמור את זה וזה, זה עדיין בקנר איתו, ורקז שם פוקח חיים וויאט הולך ונסתם שם לידי וואלה איזה סל 4-3, איך הוא חודר על רוג'ו אבל הוא שם לו את החסיק רוג'ו, פוקח לזוכה לשלוש וואלה קבל תפוס מי שיתפוס, אז היה מישהו מפריפה וואו, איזה יופי רוג'ו של סוליבן שלא שורקים וושינגטון נותן לו מטר, רוג'ו זורק, רוג'ו קולע גבוה, רוג'ו אני לא מאמין שאתה זורק הוא מהמר על זה ויודע שחקנים יורד להגנה גולמן מחטיא, רוג'ו, כדור חוזר, רוג'ו עולה יפה הנה רוג'ו יופי מגיע, היה צריך לזרוק לבד. נכון, היה גם פאול שם. אבל איפה הירידה להגנה? איפה הירידה להגנה? אדואן. והנה זה בא! 0
ומסיים לו בעיני ירוץ מצוין שם של רוז'ו עכשיו ויגמר בנקודות עכשיו זו הקבוצה של רמי ידר מכירים את ה-DNA של הרוז'ו במתפנות אופי בו לא זורק מעדיף למסור רוז'ו מתפנה וזה עוד מעט לגרייבס יחזור בחיפה כרוז'ו ואפילו ליותר מ-90 נקודות אין לו, כדור חוזר בעל מר גם לא אין את או, מישהו קרון מספרים. בוא נראה מה עכשיו נקרא במפרצת הזו. וסיין, נקודות. תומאס, עד הסוף. בלוק של... של הפועל ירושלים. שני הפסדים שהיו לה... אני חושב שאנחנו נרוויח אם נראה אותה בפלייאוף. פיתת המזכירות, רק רנה רוז'ו, רוצה עוד נקודה. אתה רואה רק סל מולו, ילך עד הסוף, זה היה ברור. רנה רוז'ו, זה בדיוק שלו. שוב. מיד, שלושה שחקנים באים אליו, רוז'ו חופשי לגמרי לשלוש, הכדור בפנים. הוצאה יפה מאוד. שמקיע שם לרוז'ו, עולה, זורק, ופה עוד איבוד כדור הנה, זה מה שצריך לעשות, ראית? הקפצה, מסירה זה היה... ובאמת סל רב ובאפול תל אביב, סקורר אבל אחד על אחד אין לו, וראי בתל אביב אז זאת התשובה על השאלה שלך יש טובים לוקח זריקה, הוא עובר קלוק רוז'ו יוצא קדימה, אחד מול אחד עובר את האיש שלו עוד אחד של רוז'ו, יש לו נקודות, גם אחרי רמה. רוז'ו עם הכדור עכשיו לוקח את בראון פנימה,
לא עושה את הנקודות, נכפות כאן משחק חמישי בסדרה, הופה בו לרוז'ו! זה נקרב האחרון, כבר בפתיחה יש איזה משמעות גדולה לגבי ההמשך, ובינתיים... אבל נכנס קדימה, ונרוז'ו כן נמצא שם, בום! ונרוז'ו, עכשיו באה מסירה, ונרוז'ו שם את זה ב... זו הייתה קונשין ומשלמת. עוד מילה רחבה מידם. הנה רוז'ו לשלוש. יודע. יפה בהתקפה הזאת. רוז'ו. כדור. אי אפשר להעדים אותה. הנה זה כאן בחוץ. טוב. צו חיפה יוצא קדימה עם רוז'ו. אין עבירה. בבקשה. טיפס לא ביטוי למשחק הנהדר שלו. משחק הזה. רוז'ו. שעוד לא ראינו כמעט עד עכשיו, זה הבחור כאן בתמונה. ארבע שניות, הנה גרין. איזה יופי, אני... נס ציונה עם ארבע מארבע מחוץ לקשת ברבע הזה.